בסדר, אז שוב ערב טוב. היום אנחנו רוצים לדבר, כן, על הפרשה, השיעור על הפרשה, אבל רוצים לדבר, לפתוח שאלה גדולה על סביב הנושא של מחלוקת. מה זה אומר להיות במחלוקת? מה זה אומר להיות במחלוקת בצורה שהיא לשם שמיים? מה זה אומר להיות במחלוקת שהיא לא לשם שמיים, אבל לנסות להיות בצד הטוב בתוך המחלוקת הזאת, שזה מה שאנחנו רואים בפרשה. אז סיפור כאן על מחלוקת שהיא לא לשם שמיים, השאלה איך מתמודדים איתה. ובעיקר על הקושי של החוויה שחולקים עליך. ואיך להתמודד עם, עם מצד אחד להיכנס לתוך המחלוקת, להיות בה, ומצד שני להיות מעליה. איך אפשר להיות בתוך מחלוקת ולהיות מעליה בו זמנית. ואנחנו נפתח את זה לכמה כיוונים. אז נתחיל ברקע. פרשת קורח, פרשה שעברה אחרי חטא המרגלים, בעצם נגזר על עם ישראל שהם נשארים במדבר. כל הסיפורים שעכשיו מתרחשים, הם סיפורים שקורים במציאות מאוד לא טבעית ומשונה, שבעצם מחכים למות. זה מציאות של איזה ריק, אפשר להגיד, זה כמו שהגלות מתארכת והיהדות מאכזבת, ודברים לא מסתדרים כמו שהיינו רוצים. והצד שאמור לייצג כאן את האמונה, את התורה, את הקדושה, הוא לא כך יודע מה להגיד, בגלל שיש זמן שעובר, והגאולה היא לא תכף להתרחש, לפחות ככה זה נראה. וזה מעורר המון ספקות, והמון מאבקי כוח, והמון התקוטטויות פנימיות. ואז בא קורח, שהוא בעצם בן דוד של משה ואהרון. הוא בן של יצהר, שהוא אח של אמרם. אמרם היה בכור, יצהר היה אחד אחריו, והוא אומר, למה אהרון מקבל את הכהונה? זה לא הגיוני. הבן של אמרם, אני מבין, אמרם הוא הבכור. אז משה הוא המלך, בסדר, אבל למה אני לא מספר שתיים? יש היררכיה של כהן לוי ישראל, בעצם מעל הכהן לוי ישראל יש את משה, אז בעצם זה משה, אולי משהו כמו מלך, ואז כהן, ואז לוי, ואז ישראל, יש היררכיה. ומספר שתיים הופך להיות אהרון, האח הקטן של משה. אז בא קורח, הבן של הבן דוד, ואומר, אני הבן של האח הבא בתור, הבא יצהר, אחרי אמרם. ואני הייתי צריך להיות הכהן הגדול. איזה מין דבר זה שאני לא מספר שתיים. ואז נשים לב מה קורה כאן. יש בעצם קצת ויכוח פה של היררכיה מול שוויון. יש היררכיה במדבר. היררכיה זה סולם, מדרגות. יש, כמו שאמרנו, יש משה, ואז כהן, ואז לוי, ואז ישראל. ובא מישהו שהוא, קודם כל הוא בתוך ההיררכיה, הוא לוי. כן, הוא לא ישראל. אבל הוא רוצה להיות ממספר 3 למספר 2. והוא, יש לו קושי על כל הדבר הזה. אבל הוא עושה את כל המאבק הזה לא בשם, הוא לא מודה בפה מלא שהסיפור כאן הוא בתוך ההיררכיה, אלא הוא מתנגד כביכול, הסיסמת בחירות שלו, הסיסמה, הערך שאותו הוא מקדם כדי לעשות את כל המהפכה הזאת, זה ערך של שוויון. הוא אומר, כל העדה כולם קדושים, ובתוכם השם, או בקרבם השם, ומדוע תתנסו על קהל השם? כולנו קדושים, כולנו עמדנו מעמד הר סיני, כולם נביאים. הוא מביא פה ערך של שוויון, הוא רוצה להגיד שכולם אותו דבר. וזה, יכול להיות שזה רק סיסמת בחירות, כמו שאני אומר, יכול להיות שהוא באמת מאמין בזה, שכך הוא מספר לעצמו, אולי כדי לא, כדי להסתיר אפילו מעצמו את זה שבעצם מה שמניע אותו זה כיפוח. ואז הוא יוצר מרד, והוא מסית 250 אנשים, והם יוצאים במרד גדול ומאשימים את משה רבנו בדבר מאוד קשה, בהתנשאות. מדוע תתנשאו, אתה ואהרון, מדוע תתנשאו על קהל השם? זה כל פעם מחדש קצת קשה לחשוב ומפתיע לחשוב שאיך, כאילו משה רבנו בכבודו ובעצמו, לא משנה כמה אתה גדול וכמה אתה חכם וכמה אתה מאוזן וכמה אתה עושה מה שצריך ומה שהשם אמר לך, יהיו אנשים שיתנגדו לך, יחלקו עליך. והתווכחו איתך, ואיך מתוולדים בדבר הזה? זה כאילו לא קיבל שליחות, והוא מוציא את כולם ממצרים, וזה כמובן לא פעם ראשונה שזה קורה, זה כבר כמה וכמה פעמים קורה, שחולקים עליו. וזה תמיד מבהיל לחשוב
שלא משנה איפה תהיה ומה תהיה, קשה מאוד להגיע למצב שכולם מסכימים איתך. זה כמעט בלתי אפשרי בעולם הזה. זה תמיד יש מחלוקות. כאילו זה קודם כל דבר ראשון נורא לחשוב עליו, להבין אותו. שאין כזה דבר לעשות משהו בעולם הזה בלי שיהיו מחלוקות. והיה דוגמה, זה משה רבנו בעצמו, שיש עליו מחלוקות. אז עכשיו השאלה היא מה זה באמת מחלוקת, כן? ואז אנחנו מכירים שקודם כל כתוב מתי נבראה המחלוקת. המחלוקת נבראה ביום השני לבריאת העולם. ביום הראשון לבריאת העולם הכל היה אחד, והערב והבוקר יום אחד. יש רוח אלוקים מרחפת על פני המים, יש השם אחד, העולם אחד, הכל אחד, יום אחד. ואז ביום השני כתוב שבו זה יום שכנגד ספירת הגבורה, גבורה זה חילוק והפרדה, וביום הזה נבראת המחלוקת. מהי המחלוקת הראשונה? לוקחים את המים שהיו ביום הראשון, רוח אלוקים מרחפת על פני המים, וחוצים את המים למים תחתונים ומים עליונים. והמים העליונים הם השמיים, לא נראים כמו מים בכלל, הם נראים כמו אוויר, כמו רוח, כמו משהו שהוא לא כבד ולא ארצי ולא... והם קרובים לקדוש ברוך הוא, הם הצד גנרה הטוב של המחלוקת, והם לא המחלוקת באמת, כי ההסבר הוא שלא רק שהוא באמת חצה את המים, פשוט הוא הוריד את המים התחתונים למטה, ככה זה מתואר במדרש. ואז המים התחתונים, פתאום יש להם איזה מין דילמה, איך הם מתמודדים עם החלוקה הזאת. ואז קודם כל יש מחלוקת, חילקו אותם, הרחיקו אותם, יש אנשים שהם יותר למטה, בהיררכיה, של מים עליונים ומים תחתונים, והם במקום יותר למטה, ואז הם מתמרמרים, כך כתוב, שהמים התחתונים התחילו להתמרמר ולמרוד, יש קשר מילולי בין למרוד מרי ומרירות, הם הרגישו מרירות על זה שהרחיקו אותם והם התחילו להתנגד, ופה בעצם המחלוקת עצמה נחלקת לשני סוגי מחלוקת. ואז זה נקרא בפרקי אבות מחלוקת של לשם שמיים, מחלוקת שאינה לשם שמיים. אפשר להגיד שלשם שמיים כאן זה ממש, יש מים מתחת לשמיים, והמים מתגעגעים לחזור אל השמיים, והם רוצים לחזור להיות קרובים למעלה. כלומר בעצם מי כל מחלוקת מתחילה מזה שיש מישהו שהוא מרגיש רחוק או מקופח, או שהקדוש ברוך הוא עזב אותו, התרחק ממנו, לא מכבד אותו, לא נותן לו מה שהוא רוצה, ואז הוא מתמרמר. ואז עכשיו זה יכול להיות בשתי צורות. אחת שזה לשם שמיים, זה אומר שהוא רוצה באמת להתחבר מחדש עם השורש האלוקי שלו, ולהבין מה המקום שלו בעולם, ולהבין איך הוא באמת עכשיו אמור להתקרב, ומה המקום שאולי התפקיד שלו זה באמת להיות כאן למטה, אבל להמשיך להיות מחובר למקום העליון. וזה מחלוקת של לשם שמיים, והדוגמה לזה זה הלל ושמאי. הלל ושמאי, יש להם שתי דעות שונות על מה התורה אומרת בכל נושא ונושא, אבל כל אחד מנסה להגיד את האמת המאוזנת, כמו שהוא מבין אותה, הוא באמת מנסה להגיד אמת. המחלוקת שאינה לשם שמיים זה שהמיים כל כך מתמרמרים, שהם כבר, הם לא רוצים, בפנימיותם הם רוצים לחזור לשמיים, הם רוצים להיות למעלה, מחוברים למשורש העליון שלהם. תחשבו על אנשים שהם כל כך כועסים על מה שקורה להם בחיים, אז אם הם במקום טוב, הם אגיד, מה זה אני חולק לקדוש ברוך הוא? זה אומר, אני שואל למה הוא עשה לי את זה? למה אני בקושי, למה אני בריחוק, למה אני בכאב? אז אם אני באמת שואל אותו, זה נקרא לשם שמיים, אני מנסה להבין. למה הוא שם אותי במקום שהוא שם אותי? למה קשה לי? למה לא הולך לי? למה דברים לא מסתדרים? אז אני שואל את השאלה באמת. אני לא שואל אותה בהתרסה או במרירות או מתוך תירוץ כדי לבעוט בו ולהתרחק ממנו. וזה כאן הלל ושמיים שמנסים להבין את התורה כל אחד בדרכו. אבל מחלוקת קורח ועדתו, שהיא מסמלת המחלוקת שלו לשם שמיים, היא בעצם משתמשת בה, זה כמו המים התחתונים שרוצים, כתוב, להציף את העולם, להטביע את העולם, להטביע את עצמם, זה כמו איזה רגש הרסני שיבוא ויגיד, אם הקדוש ברוך הוא לא שם אותי במקום שאני לא רוצה, או לא מבין, או לא בדיוק מה שתכננתי, או לא מה שהתפללתי, אז אני עכשיו, זה תירוץ מצוין, לטבוע ביגון רחמים עצמיים, הרגשת כיפוח, הרגשת קורבנות, ובעצם זה בדיוק מחלוקת שלו לשם שמיים. ולכן מה שיפה בזה זה שמחלוקת לשם שמיים זה שמי והילל, אחד עם השני, כל אחד רואה את השני, אבל במחלוקת שלו לשם שמיים יש משהו אסימטרי, כתוב מחלוקת קורח ועדתו, זה לא קורח נגד העדה שלו, זה קורח ועדתו, זה רק הם פה במחלוקת, משה ואהרון מוכנים להסביר להם ולענות להם ולדבר איתם, הם יבואו לדו שיח אמיתי.
אבל הם לא באים לדו-שיח אמיתי, הם לא באים להבין, הם באים לכעוס ולמרוד, ולכן הם נמצאים לבד בתיאור של המחלוקת. אז זו המחלוקת שאינה לשם שמיים, מחלוקת קורח ועדתו. עכשיו נשים לב לדבר פרט מעניין, וזה יעזור לנו להתחיל לפצח את כל הדבר הזה, שכשרש"י לוקח, שואל את המילה הזאת, ויקח, המילה שפותחת את הפרשה זה ויקח, ויקח קורח בן יצהר, בן קהת, בן לוי וכולי, אז הוא אומר, מה זה ויקח? לקח את עצמו לצד אחד, זה הביטוי שאני רוצה שנתמקד בו, לקח את עצמו לצד אחד, להיות נחלק מתוך העדה, לעורר על הכהונה. הוא שם את עצמו לצד אחד, והתפלג, מתרגם, אונקלוס. במחלוקת שהיא לשם שמיים, הלל ושמאי לא מנסים לתפוס צד. הם, אולי כל אחד מהם תופס איזשהו צד בתורה, אבל לא מצד זה שזה מה שהם חותרים אליו. גם הלל וגם שמאי רוצים להבין את התורה בשלמותה על כל צדדיה. הם רוצים לתפוס את אמת מאוזנת. הם לא מנסים ליצור פה איזו אידיאולוגיה או להגדיל את השיטה שלהם. שני תלמידי חכמים גדולים, כל אחד באמת מנסה להבין תורה שבמהות שלה היא מאוזנת. הוא רוצה להבין את כל הצדדים שלה. והוא רוצה, זה תורה של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא אוהב את כל האנשים ואת כל הצדדים, את כל הזוויות. שניהם מאמינים שהתורה היא לטובת כל הצדדים. ויכול להיות שאצל הלל יותר רואים את זה, כי הרי כתוב שהלל היה אומר מה שמאי אומר לפני שהוא היה אומר את מה שהוא היה אומר, אז יותר ממש הרגישו שהוא מביא את שני הצדדים, אבל עדיין הוא היה מתעקש על הדעה שלו, אבל לא מתוך מקום שהוא אומר אני תפס את הצד הנכון, אלא וככה שמאי, אני מבין את הסברה שלו, אבל אני חושב שהוא טועה, וזה היה הסברה הנכונה. בכל מקרה, הם לא מנסים לתפוס צד. הם מנסים להסביר את התורה, וכשלתורה עצמה יש כמה צדדים, והנשמה של הלל והנשמה של שמאי, כל אחד יכול לתפוס איזה צד מהאמת. ואנחנו גם, כשאדם לומד גמרא נגיד, והוא לומד המון דעות, הוא חייב להבין כל דעה ודעה. הוא לא יכול לבוא ולהגיד, אני אוהב את הדעה הזאת, את הדעה הזאת אני לא אוהב. זה לא נקרא ללמוד תורה. ללמוד תורה זה להבין את הראש של הלל, להבין את הראש של שמאי, אם אני לא מבין, לא נקרא שלמה לי את הסוגיה. וזה מתחיל מזה שהם לא תופסים צד, הם באמת רוצים להבין. אנחנו רואים שיש הרבה חכמים ויש הרבה דעות, כי לתורה יש הרבה 70 פנים, 70 צדדים, וכל אחד תופס איזה צד. אבל עוד פעם, לא מתוך שהוא רוצה. אבל קורח זה לא ככה. קורח תופס צד, תופס צד אחד, והוא עומד עליו ומתעקש עליו, ולמרבה העניין, למרות שהוא תופס צד, והוא רוצה פה מקום מאוד מסוים, כן? הוא לוי שרוצה להיות כהן, לוי זה צד מסוים, זה נקרא הצד של הגבורה, צד של המחלוקת, וכהן זה דווקא צד של חסד, והוא נמצא במקום אחד מאוד של גבורה, מחלוקת, צד אחד, אבל מדבר בשפה שהוא רוצה להיות כהן, איש חסד שאוהב את כולם, וזה בא לידי ביטוי בזה שהוא מדבר על שוויון. זה לא מה שהוא באמת מאמין בו, הוא מאמין גם כן בתוך ההיררכיה, הוא רק רוצה לטפס בה, אבל הוא מדבר דיבורים של שוויון. והוא מסתיר את זה, שבעצם הוא תפס פה צד. כן? הוא אומר, אני רוצה משהו שלם ומאוזן. זה לא נכון, הוא בעצם רוצה צד אחד. הרי איך זה ישרת את הרצון שלו להגיע למעלה בהיררכיה, אם הוא רק, אם הוא מציג את זה כשוויון? ככה אתה משיג תמיכה, ככה אתה משיג תמיכה. אז התמיכה תעלה אותו פשוט. כן, כן. מתוך זה שהוא... כן, זה מציאות שהיא מאוד מוכרת בהרבה מקומות, שאדם... לא נעים לו להודות בפני עצמו אפילו, שהוא רוצה משהו בעצם שקשור לאינטרס שלו, אז הוא משווק את זה, או מציג את זה, בצורה שהיא כאילו טובה לכולם, נכונה לכולם, הוא פתאום מאמץ דיבור כזה, כן? כולנו קדושים, כולנו זה, למה אתם מתנסים? והוא ישר מאשים אותך בהתנסות. והשאלה שלנו זה איך משה מתמודד עם כל הדבר הזה. עכשיו, כדי לברר את זה, אנחנו נלך אחורה אל המחלוקת הראשונה שאנחנו רואים שמשה נמצא בתוכה, ואז נרצה להתבונן בזה קצת יותר מבחינה רוחנית, ואז לחזור לכל מה שיש כאן ולראות מה עושים את זה, ובסוף גם להגיע אל העולם שלנו, אל המציאות שלנו. תודה רבה, תודה רבה. רבה. אז מה המחלוקת הראשון? מה הסיפור? נחזור רגע למשה. משה גדל בארמון, מנותק מכל הסבל של עם ישראל, הוא חי באיזו מציאות מאוד גבוהה, מאוד בתנאים טובים.
ואפרופו היררכיה, הוא מההתחלה בטופ של ההיררכיה מבחינת המציאות שהוא חי בה. אז הוא יוצא מהארמון. הוא יוצא מהארמון, והדבר הראשון שהוא רואה כשהוא יוצא מהארמון זה מצרי שמכה עברי. ואז כתוב, שימו לב טוב, כתוב ויפן כה וכה, הוא מסתכל לשני הצדדים, כן? הדימוי שלנו כאן זה צדדים ולהיות מעל הצדדים. במקום הזה שהוא מול המצרי, הוא מסתכל כה וכה לשני הצדדים, רואה שאין אף בן אדם, הורג את המצרי ותומן אותו באדמה, ובעצם מציל את העברי שהיה שם, כן? זה הפעולה הראשונה שלו, כתוב, וזוהי ראשית דרכו של גואל ישראל, זו פעולה מאוד חזקה. אבל היא לא נעשית בציור של ויפן כה וכה מתוך תפיסת צד גם כן, כן? זה השלב הראשון. בשלב השני, למחרת, ולא סתם כתוב למחרת, כתוב ביום השני, זה ממש מזכיר את היום הראשון והיום השני של בריאת העולם, ביום השני נבראת המחלוקת. ביום השני הוא עוד פעם רואה ריב, אבל זה ריב שונה. הפעם זה לא ריב של מצרי ועברי, מצרי ועברי מסמל כאן קליפה וקדושה. בא איזה משהו שלילי לכל דעה, זה המצרי, המצרים הם עם של משעבדים, זה עם שלילי. ואז הוא יכול להסתכל שמשני הצדדים זה נראה בסדר. אין פה באמת מחלוקת להיכנס אל המשמעותית. כן, מה המחלוקת פה? יש פה מצרי ועברי. יש פה איזה רשע ואיזה צדיק. כאילו יש פה אחד שהוא אדון. כן, אבל הוא תפס את הצד של הקדושה לטובת הצד של הקליפה. זה קצת לתפוס צד, אבל זה עוד לא באמת מחלוקת. כי התשובה ברורה. כן? והוא הסתכל לראות שמצד שני הצדדים של הקדושה זה בסדר לה לשבור את הקליפה, ושני הצדדים של הקדושה, לצורך העניין הלל ושמאי שבו, יש לו שני הצדדים לחשוב עליהם, ושניהם אומרים, אין פה שאלה בכלל, כן? יש פה מצרי, זה מסמל איזה קליפה, זה משהו רשע, זה משהו שלילי, זה לשבור אותו. ואין פה התלבטות אמיתית. ואז אחד הפירושים שויפן כה וכה זה שהוא הסתכל על כל הדורות קדימה לראות שאין איזה גר שאמור לצאת מהמצרי הזה, והוא ראה שעד סוף הדורות לא הולך לצאת שום גר, ואז היה לו שקט לדעת שזה קליפה גמורה, כאילו לא, אין פה, זה לא קליפת נוגה, זה לא איזה משהו שיש פה לברר, וזה פשוט, הוא תפס צד, כן, אנחנו תפס צד של הקדושה לצד של הקליפה, אבל בוא נגיד גם לקדושה יש שני צדדים, שזה כבר יותר מורכב, יותר עדין, והם הסכימו. אבל אז ביום השני הוא בא והוא רואה שני עברים ניצים. עכשיו זו שאלה הרבה יותר קשה, בגלל שזה, אתה רואה שני יהודים, שניהם כאילו בצד הטוב, הם שניהם העם של השם, שלא משעבדים, והם רבים, ואז הוא צריך, עכשיו הוא באמת צריך לבחור צד, וזה יותר קשה, הוא צריך לזהות כאן מי יותר רשע מהשני. והוא מזהה, הוא אומר לרשע, למה תכה אחיך? והוא אומר לו, מי שמחה עליי לשר או לשופט? ומאוד דומה למה שאומרים עליו כאן, כן? למה תתנסו על הדת השם? הסתרר עלינו גם תסתרר, כמו שאומרים בפרשה שלנו, כן? של קורח. מאוד דומה, כבר פה מתחיל שככל שהוא יותר יורד אל עובי הקורה של המציאות, בהתחלה זה יותר מרחוק, אתה רואה מצרים ועברים, אז אתה אומר, אוקיי, מצרים זה רע, והוא מוכן ללחם. ואז אתה נכנס יותר לעומק, ואתה מגיע אל העברים והעברים, אז זה כבר נהיה יותר מורכב, והוא לא ישר הורג אחד, הוא בא לדבר איתו, והוא גם צריך להכריע מי פה הרשע ומי פה הצדיק, וזה לא כזה ברור מה זה, וזה באמת מכריח אותו, ואז ישר מאמת אותו עם זה שמאשימים אותו בהתנשאות, בגלל שהוא תופס צד. אם הוא היה בא ואומר, אני אוהב את שניכם, שניכם טובים, אני מחבק את שניכם, אז זה לא פותר להם את הבעיה, זה לא מציל את היהודי שצריך להציל אותו. הוא צריך לבוא ולהסכים, לבוא ולהיכנס לתוך, עוד יותר לתוך המחלוקת ולתפוס צד. ולבוא אחד, אני חושב שאתה צודק ואתה טועה, ואז ברור שזה שטועה מיד מתחיל להתקומם נגדו. ופה אותו דבר, הוא אומר, יש כהנים ויש לוויים ויש ישראל, אז יכול לבוא מישראל, ופה זה מה שקורה, הקורח ועדתו, זה מתחיל מלוי והוא סוחף אחריו ישראלים, כדי להתקומם כנגד כל מיני חלוקות והפרדות שאתה עושה בתוך עם ישראל, כן? כן, אז השבוע היה לי לגבי, שבאתי לדבר עם אנשים לא דתיים, הם שאלו אותי על הקונסרבטיבים והאורתודוקסים, למה... עכשיו הם באים ממקום שהם רואים זרמים בעם ישראל, הם לא מכירים מי נגד מי ואיך זה עובד ומה ההיסטוריה של הדברים האלה, אבל בעצם זה שאני אומר שהקונסרבטיביות היא שגויה, או היא לא נכונה, או היא לא נאמנה,
או עם המציאה, או דברים כאלה, זה כבר ישר אותה תגובה הזאת. למה תתנסה? כן, מה אתה מתנסה? למה אתה אומר שאתה יותר טוב? כי, אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אני לא יודע, ואני לא שופט, ואני לא בזה למצוא להיות למעלה, אבל להיכנס, זה נקרא לתפוס צד. עכשיו, ניקח את כל הדבר הזה רגע לאיזה משל מכיוון אחר. המשל הוא כזה. כתוב בספר התניא, מתאר בתוך הנפש, שיש שתי נפשות, נפש בהמית ונפש אלוקית. והן נמצאות במלחמה על, על, הנפ, על, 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 על מי אנחנו ומה אנחנו, מי מנהל אותנו. אנחנו כאילו איזה מין חלל, ובתוך החלל הזה יש שתי נפשות מתקוטטות, וכל אחת רוצה שלטון יחיד בעיר, ככה הוא מתאר, העיר זה אנחנו, זה הלב שלנו. והנפש הבהמית היא רוצה לשלוט לגמרי, והנפש האלוקית רוצה לשלוט לגמרי, והצדיק זה מי שהנפש האלוקית שולטת, והרשע זה מי שהנפש הבהמית שולטת, והבינוני זה מי שהם במלחמה תמידית בתוכו, רק שהוא מצליח בכל זאת להטות את הקף כל הזמן לכיוון הנפש האלוקית, ולהצליח לבחור בטוב, בפועל ממש, בפעולות שלו, בדיבורים שלו, אפילו במחשבות הנשלטות שלו, במידה שהוא מסוגל לשלוט על המחשבות, אז הוא הולך על הנפש האלוקית, אבל הוא לא צדיק. הנפש הבהמית היא שם, והיא מנסה כל הזמן להמשיך להשתלט. אחרי שהתניא מספר את כל הדבר הזה, התניא אומר דבר נורא מעניין. התניא אומר, איפה לפני, יש, אמרנו שהגוף, הנפש שלנו זה כמו גוף, וכאילו זה מין, אפשר לצייר דמות, כן? ואיפה נקודת המוצא, זה כמו איזה משחק, שתי הנפשות יוצאות לדרכם להתחיל להילחם, ובסוף כל אחת רוצה לשלוט לגמרי על כל הדמות הזאת. אבל הן מתחילות, איפה מתחילות? שואל התניא, ועונה. הוא אומר, הנפש האלוקית, איפה היא נמצאת? בראש. מה הכוונה בראש? הכוונה היא פה יהודי שמבין שיהדות זה אומר לעבוד את השם, כן? יכול להיות שיש אחד שהוא גם את זה הוא לא מבין. אז זה אומר שאפילו בראש זה עוד לא נמצא, זה נמצא בעומק הנשמה שלו, כן? אבל לצורך העניין, הוא כבר הבין מה זה יהדות. הוא מבין שיהדות זה אומר לעבוד השם, לשמור מצוות, להתפלל, להאמין בהשם, כל הזמן לחשוב מה השם אומר ורוצה ומרשה, ורק להיות מסור אליו. לפחות הוא מבין שזה, הוא עוד לא בהכרח חי את זה, אבל הוא מבין את זה. אז אם הוא מבין את זה, אז הנפש האלוקית נמצאת בראש שלו, והיא יודעת מה צריך לעשות. ובראש זה ראש, אין פה ימין ושמאל, היא נמצאת בראש. אבל הוא אומר, איפה הנפש הבהמית שוכנת כנקודת מוצא? זה הכל משל, כן, הוא צריך להבין אותו. הוא אומר, היא שוכנת בחלל השמאלי שבלב. מה הרעיון? הרעיון הוא שהלב זה כמו מידות הלב, זה כמו תכונות רגשיות. ופה יש אזורים. גם המוח יש אזורים. אבל המוח ביחד הוא מבין שצריך לעבוד את השם. אבל בלב יש חללים, כאילו, יש ימין ושמאל. והנפש הבהמית שוכנת בצד שמאל. מה זה אומר צד שמאל? צד שמאל זה אומר הצד של הגבורה, הצד של להרגיש את העולם הזה, הצד של להרגיש את עצמי. הצד של להרגיש רחוק מהשם, זה הבסיס בקדושה, אחרי זה הבסיס ליראה בעבודת השם. יראה זה שאני עובד השם מתוך ריחוק. ימין זה חסד, זה אני עובד השם מתוך קרבה. שניהם יש מקום, רק שיראה יש יותר סיכוי, הצד שמאל בנפש, מה שנקרא צד שמאל, יש יותר סיכוי שהוא יתרחק, בכיוון שהוא בנוי על ריחוק ופירוד, הוא יכול להגיע לפירוד שלילי. יש דרך שזה יהיה חיובי בקדושה, זה נקרא יראה, אבל כשזה לא יראה, אז זה נהיה פשוט, אני פה, השם שם, לא יודע לך אם יש השם, לא, הוא לא מעניין אותי. ולכן הנפש הבהמית, המקום מרבץ הטבעי שלה, זה באזור בקומה הרגשית שלי, שדווקא נקרא הגבורה, שם יותר נוח לה להיות, קל להיות, היא לא כל כך ססה לאהוב אחרים, לעזור לאחרים. אם היא תבוא אל המקום הזה שנקרא חלל ימין, המקום של החסד, זה יהיה בגלל שהיא פתאום תבין שמשתלם לה. אולי לעזוב, אולי לעשות דברים טובים, יותר יאהבו אותה, יותר ייתנו לדברים. אבל מה נקודת המוצא של החשיבה הזאת? הגבורה, אני, מה מתאים לי, מה טוב לי, מה הולך איתי. אז היא נמצאת קודם כל בחלל השמאלי, שמאוד מרחיק ושקוע בתוך עצמך והישות שלך. ואחרי זה היא יכולה להתחיל לדבר אולי בשפה, של הרגש, ואחרי זה היא יכולה גם לעלות ולהשתלט על המוח. זה שאיפת ההתפשטות שלה, נכון? יש לנו פה דמות, כל נפש רוצה להשתלט על כל המרחב, אז איך תראה ההתפשטות של הנפש הבהמית? היא מתחילה בצד שמאל, צד של גבורה וחשיבות עצמית והרגשה עצמית ופירוד, ואז משם היא תתחיל לדבר גם דיבורים של חסד, של אהבה, שהיא רוצה לעזור לאחרים וכולי, כי זה משתלם, ובסוף היא גם תסביר את כל הדבר הזה בצורה שכלית, איך זה יתהפוך את זה לאידיאולוגיה שלמה, של להצדיק חיים בלי הקדוש ברוך הוא. אז אם ככה נראית ההתפשטות של הנפש הבהמית, איך נראית ההתפשטות של הנפש האלוקית, אם ניתן לה, אם היא תנצח, היא צריכה לרדת מהמוח ללב. במוח היא מבינה שצריך לעבוד את השם, וזה לא חוכמה במוח. עכשיו צריך לכבוש את שאר הדמות, את שאר העיר.
אז צריך לרדת לתוך הרגש. עכשיו צריך לרדת לתוך הרגש, לאן היא תלך קודם? היא תלך קודם לצד ימין, או היא תלך קודם לצד שמאל? צד שמאל תפוס על ידי נפש הבהמית, היא מאוד מאוד מרגישה את עצמה שם, כל המקום של הגבורה והרגשת העצמי שלי. אז בלית ברירה, כשהנפש האלוקית צריכה לרדת מהמוח ללב, היא צריכה לתפוס צד. היא צריכה דווקא לתפוס את צד ימין. הצד, זה הצד שפנוי. זה הצד שיכולה לדבר בו, לפני שיכולה לתקן גם את הגבורה, גם את העוצמות שלך, של הנפש הבהמית שלך, וגם את ה... היא צריכה לבוא ולדבר דיבורים רוחניים, רגשיים. זה מקום שהוא בין המוח לבין הלב, עם כל הדם והרגשת העצמי שלו בצד שמאל. אז יוצא פה דבר נורא מעניין. הנפש האלוקית, כל עוד היא נשארת רק במוח, יכולה לדבר גם ימין, גם שמאל, גם צד כזה, גם צד כזה. בתורה יש את כל הצדדים. יש מקום לארציות, יש מקום לרוחניות, יש מקום לכל המקום יש בחינות. יש מקום. אבל אם הנפש האלוקית רוצה להתחיל לרדת אל המישור הארצי, היא חייבת לתפוס צד. הצד שפחות נשלט כרגע על ידי המקום, הצד שיותר דומה לה איכשהו. כשמסבירים בנפש מה זה ימין ושמאל, שני הקווים האלה בנפש, אז מה התנועות שלהם? איזה, זה גם בספירות ככה, כן? יש קו ימין בספירות, חסד, קו שמאל. קו ימין הוא קו שהולך מלמעלה למטה. מה זה אומר מלמעלה למטה? כן, אני מצייר את זה כלפיכם. קו ימין הולך מלמעלה למטה. הכוונה היא שהוא זוכר מאיפה הוא בא. הוא זוכר את הראש, את האמונה, את הזווית, מסתכל על הדברים מלמעלה. וימין זה בין השאר מלשון נאמן. זה תנועה בנפש שהיא רוצה להביא את האור האלוקי לתוך העולם הזה. זה התנועה של קו ימין. היא באה ואומרת, יש אור, יש אמונה, יש אמת, יש מסורת, יש חכמים מעלינו, יש דברים אמיתיים. עכשיו בואו ננסה להוריד אותו לעולם, היא באה מלמעלה למטה. קו שמאל, ולכן זה הקו של הנפש הבהמית, הוא לא בא מלמעלה, הוא בא מלמטה. הוא לא אומר, הוא לא נאמן, הוא יותר שוכח. הוא מייצג את המציאות, אם זה משתלם, אם זה עובד, איך זה עובד, עד כמה זה עובד. זה השאלות שהוא מציף ומביא. כל קו שמאל הוא בא מלמטה, והוא שואל, מי אמר שאני רוצה את האור הזה? מי אמר שאני צריך את האור הזה? כן? אולי לא, אולי זה לא מתאים לי, אולי זה לא מה שאני אוהב, מה שאני רגיל, מה שטוב לי, מה שנוח לי. זה התכונות של קו שמאל. גם עם קו שמאל בסוף אפשר לעבוד את השם, אבל זה יותר מסובך להגיע לזה. אז יש פה את שתי התנועות האלה. כן, קו שמאל הוא נזז מלמטה למעלה. מה הכוונה מלמטה למעלה? הוא בא מצד המציאות. הוא שואל מה יצא לי מזה. כן, קו, המוח בא לדבר אל הלב. הוא אומר לו, שזה כדאי לך ללמוד תורה ולשמור מצוות ולהתפלל. וקו ימין, הוא יותר יכול ללכת עם זה. הוא אומר, אני מרגיש שיש פה אור עליון שאני רוצה להוריד אותו למציאות, וזה מאיר את המציאות, וזה מפרה את המציאות. אפשר, הוא יותר בקלות יכול להיפתח לזה, כי המהות של קו ימין, עוד פעם זה שהוא נאמן, והוא הולך, הוא קודם כל מתחיל מלמעלה, מחובר לראש, ומשם הוא יורד למטה. לא, אין לו שום רצון, כאילו, לתוצאה, הוא לא רוצה לראות תוצאות בשטח. כן, פחות. פחות. עדיין יש פה, זה גם תהליך. זה גם המוח צריך לדבר אל הלב בשביל לשכנע אותו, אבל צד ימין ישתכנע יותר בקלות. והוא יותר קשוב לדברים ברומו של עולם, דברים רוחניים, דיבורים על חסד, דיבורים על... או גם חסד וגם נצח, זה שתי ספירות שרוצות, חסד רוצה לתת ולהשפיע לאחרים ולאהוב, וגם נצח רוצה להביא דברים לעולם ולכבוש ולעשות וליישם. אז גם פה יש מדרגות, חסד יותר ישמע בקלות, נצח פחות בקלות, חלק נצח יש גם יותר את ההתנצחות של האגו שלי, אז יש פה הרבה שלבים. אבל זה יותר יכול לשמוע בקלות. אבל הגבורה וההוד מאוד מאוד הרבה יותר שקועים בתוך הארציות. והם חשדנים הרבה יותר, הם פקפקים הרבה יותר. אז אם הנפש האלוקית רוצה לדבר אל הרגש ולהתחיל להתפשט בגוף, לא רק להישאר בראש, לרדת למטה, היא חייבת להסכים לתפוס צד למרות שזה נגד האופי שלה. האופי שלה זה שאני נמצאת פה במוחין, חוכמה ובינה גם יחד, ואני יכול לראות את כל הצדדים. עכשיו אני נמחיש על זה רגע במציאות, כן? אדם שלומד תורה הוא אדם שמאוד סולד, הוא מאוד מורגל, מי שלומד תורה הרבה, הוא מאוד מורגל לראות את שני הצדדים של כל דבר. הוא לומד גמרא, הוא לומד הלל ושמי, הוא רואה את שני הצדדים. כל מחלוקת הוא לומד שני הצדדים. הוא מאוד מורגל בלראות מה זה אלו ואלו,
דברי אלוקים חיים. ומאוד גם, אם הוא לומד פנימיות התורה, ודאי הוא מחפש שלכל דבר יש איזשהו שורש קדוש במציאות, ואין שום דבר בעולם שהוא סתם רע או סתם קיים, יש לו איזה ניצוץ. הוא מחפש את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. זה מה שנפש האלוקית מחפשת. היא רוצה לראות שהשם נמצא בכל מקום באיזשהו אופן. היא רוצה לראות שבסוף גם כל הרשעים יש להם נשמות טובות. ולכולם יכולים לחזור בתשובה. כל מיני דברים כאלה. אבל כשהיא יורדת למטה, היא נאלצת בלית ברירה לתפוס צד, בגלל שכאן למטה זה מרחב של התקדשות והתקוטטות. אין ברירה. יש אנשים שיותר יקשיבו לה, אנשים שפחות יקשיבו לה. ויש, וגם אחד כזה שאומר, אני, וואו, גיליתי תורה מדהימה, ועם מה זה מכילה את כל האמיתות בעולם. היה סיפור מפורסם שהרבי הרייץ היה הרבי לפני האחרון של חב"ד, והוא היה ברכבת, והוא שמע שני יהודים מתווכחים על שיטות בעולם. לא כתוב, אבל נראה מאוד מאוד ברור שזה היה סוציאליזם מול קפיטליזם. זה היה הוויכוח הגדול של אותה תקופה. וכל אחד מנסה להגיד שהתורה יותר נוטה לאחד משני הדברים האלה. אחד מביא ראיות למה התורה היא יותר קפיטליסטית, בגלל שהיא חושבת שלכל אדם יש את הנכסים שלו הפרטיים, והוא יכול אחרי זה לבחור אם לתת צדקה או לא לתת צדקה, אף אחד לא כופה אותו לזה, אף אחד לא מחלק את הרכוש שלו. זה לא המדינה מחלקת, זה סומכים על הטוב לב של האדם שייתן צדקה, ומחייבים אותו לתת צדקה. זה מניח מבנה קפיטליסטי. והשני בא ואומר לו, לא. מה פתאום? התורה כל הזמן אומרת שלא כוח יהיה כוח יבוא עצים ידי ושום דבר לא שייך לך וכל היובל, שאתה מחזיר את הכל למעלה, כל השמיטה, כל הדברים וזה שמדגישים את כל העניים זה להזכיר לך שזה לא שלך, כל מיני דברים כאלה. ואז שאלו את הרבי רץ, מה אתה אומר? והוא אמר, התורה היא כמובן שום אידיאולוגיה, שום דבר שנגמר באיזם, לא סוציאליזם ולא קפיטליזם ואחרי זה שום איזם בעולם, אי אפשר להגיד שהוא יותר התורה. התורה היא כוללת, היא תורת אמת, היא תורת חיים, היא כוללת את כל האמיתות. והיא כוללת את השורש של שתי השיטות. עכשיו צריך לראות איך בדיוק זה מסתדר. אבל התורה עצמה מכילה את שנייה. עכשיו הסיפור הזה בדיוק סיפור על שמתאר אדם שמאוד, זה יש גם שרים את זה בלך דודי, ימין ושמאל תפרוצי, ואת השם תעריצי. אל תלך לא על הימין ולא על השמאל. אל תקדש שום אג'נדה או אידיאולוגיה או תפיסת עולם חילונית שמגדירה את עצמה כימין או שמאל או קפיטליזם או סוציאליזם או פמיניזם או אנטי פמיניזם או כל מיני דברים, אל תתפוס צד. ימין ושמאל תפרוצי ואת השם תעריצי, השם ברא את הכל. בכל דבר שניצוץ של קדושה, תבוא עם התורה, תברר את הכל. וזה הנפש האלוקית שנמצאת במוח ופורצת את ימין והשמאל ומעריצה את השם, אוהבת השם, וגם כשהיא מסתכלת למטה היא רואה אמת בשני הצדדים. מה הבעיה? הבעיה היא שכל זה זה כשאתה נמצא בארמון. וכשאתה יוצא מהארמון אל העולם הזה, אתה רוצה להתחיל ליצור שינוי במציאות, אין ברירה, אתה חייב לתפוס צד. ואז יגידו עליך, אתה תווית. אתה שייך לצד הזה והזה, ואתה לא רואה אמת בצד השני. אתה מזלזל באמת בצד השני, ואתה לא רואה את הדברים האלה, וירדו עליך. ויסמנו אותך כמפלגה. כן? ואם אתה רוצה לפוליטיקה, באמת אתה צריך עוד מפלגה, למשל, כן, סתם. אם אתה רוצה לשנות מדיניות בחברה, אז אתה חייב להיות איזו מפלגה, וברור שיסמנו אותה כאיזשהו צד במציאות. ואתה, אחרי זה תנסה לזעוק ולהגיד, לא, אני בעצם אוהב את שני הצדדים, אני רואה אמת. גם במפלגה השנייה, אבל יהיה מאוד קשה להגיד את זה. מצד שני, אין ברירה, זה באמת ככה. אתה חייב לתפוס איזשהו יש צד שכשהנפש אלוקית, עכשיו עוד, לא תראו. אז משה רבנו ממש רואים את זה מאוד יפה. קודם כל הוא בארמון, הוא בכלל לא תופס שום צד. אחרי זה הוא יוצא מהארמון, אז הוא בוחר נפש אלוקית, בצד של הקדושה, נגד הקליפה. אבל זה לא חוכמה גדולה. ואיפן כה וכה, הוא מסתכל על שני הצדדים של התורה, ומכל צד של התורה הוא רואה שיש פה משהו מאוד מוחלט וברור, קדושה, קליפה, שובר את הקליפה, מציל את הניצוץ של הקדושה, בסדר, זה כעבודה קלה. וכשמגיע היום השני, והיום השני זה עוד יום של ירידה מהארמון אל המציאות, הוא רואה פתאום שני עיוורים שרבים, וזה שתי דעות על מה זה התורה, מה זה השם, מה זה, והם כבר, וכל אחד יש לו שורש בקדושה, אבל חייב לתפוס צד, ואז פתאום ישר מתיחים בו, אתה מתנשא, ומי שמך, מי שם אותך להיות שופט, ומי אתה חושב שאתה קדוש ברוך הוא? והוא מוצא את עצמו בורח מכל הדבר הזה, ואחרי זה חוזר שוב ושוב. ואותו דבר קורה בקנה מידה יותר גדול גם כאן. הוא עושה בדיוק מה שהשם אמר לו, הוא אומר, זה לא מליבי המצאתי את זה, השם אמר לי בדיוק מה לעשות, והשם אמר לו דווקא לבחור את אהרון, ואת הבנים של אהרון לרשת, את התפקיד של הכהן, וכל הדברים האלה, ואז לא נותנים לו
לא נותנים לו לעשות את זה. יש משפט שאמר אותו צ'רצ'יל. צ'רצ'יל, ראש ממשלת אנגליה שהציל את העולם במלחמת העולם השנייה, נבחר באמצע המלחמה, ואחד הדברים הכי חזקים שאפיינו אותו, זה שלפניו היה ממשל שמאלני, שהמשיך להאמין שיש עוד סיכוי להגיע להידברות עם היטלר. אפילו שהמלחמה כבר התחילה. עוד לפני זה, בהסכמי מינכן קראו לזה, לפני המלחמה, וגם אפילו אחרי שהמלחמה על השואה, כמובן עוד לא ידעו, אבל כבר ראו מי זה היטלר, מי שרצה לראות. אבל השמאל לא רצה לראות, הוא כל הזמן האמין שעוד אפשר להגיד אותו להסכמים, שזה בעצם קצת דומה, כמו הנפש האלוקית שרוצה להגיד יש אמת בכל הצדדים, בכולם יש שורש טוב, ואפשר אולי לאהוב את כל הצדדים, כן? אבל בא צ'רצ'יל ואמר, עת מלחמה ועת שלום, וזה לא נכון, ותפס קצת, אמר עם היטלר לא מדברים, מנצחים. ויצא למלחמה בכל העוצמה, בכל הכוח, בלי כניעה, עד שמנצחים, והציל את העולם. אחד המשפטים שהוא אמר, זה הוא אמר, יש לך אויבים? מזל טוב. זה אומר שעמדת בשביל איזשהו עיקרון כלשהו בחיים שלך. אתה צריך לשמוח אם יש לך אויבים. אתה, עבור נפש אלוקית להתבגר, זה לרדת למטה. לא להישאר למעלה. להתבגר זה אומר לרדת לתוך המציאות ולתפוס צד, כן? הייתי עכשיו בהודו לאחרונה. ובהודו הרהרתי הרבה על דתות המזרח. ואחד הדברים הכי מאפיינים דתות המזרח לעומת היהדות, זה שיש להם בעיקר או כמעט רק רצו, ואין להם כמעט שוב. מה הכוונה? רצו, הכוונה היא שמאוד מאוד מדברים על התעלות רוחנית, התמזגות עם האינסוף, מדיטציה, לשבת להתבודד באיזה הר, באיזה אשרם, לא להתחתן, כל המורים שם לא מתחתנים. זה אולי הכי הכי מסמל את הדבר הזה, רצו בלי שוב, זה לא להתחתן. והם רק רוצים שהנשמה תתעלה מעל העולם השקרי, כאילו על מדי שקרה, ככה מאוד רואים את העולם הזה, כמו שגם אנחנו קצת אומרים, ולהתחבר אליו, וזה רצו בלי שוב. אנחנו גם אומרים שצריך שלהבת בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, שלהבת בגימטריה, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, זה תנועה של רצו, זה בעצם לוותר על כל מה שיש בעולם הזה, אם צריך. הנכונות לוותר, זה רצו מאוד גדול, כמו אש. ולאהוב את הכל למעלה, ולראות שהכל, רק לאהוב את השם, שברא את הכל, צריכים לוותר על הכל בשביל השם. אבל אחרי זה גם יש לנו שוב, חוזרים, יש רכוש, יש אישה וילדים, משפחה וילדים, ויש את הגוף שלנו והחיים שלנו, ויש אגו, ויש מקום לכל הדברים האלה, ורוצים לעבוד את השם מתוך כל ההקשרים האלה. וכאילו הבודהיזם וההינדואיזם, שניהם הולכים לאיזה מקום מאוד רק של רצו, כן? וזה עכשיו, אחרי שאתה רואה את כל הדבר הזה, אתה אומר, אוקיי, בסדר. אבל אז אתה רואה פתאום שיש להם גם שוב. כי המנהיג של הבודהיזם המפורסם, הוא לא רק יושב כל היום במדיטציה. הוא מסתובב כל העולם, הוא עוזר למצביעים ולמנהיגים, הוא פוגש אנשים, הוא הולך ורוצה לתקן את העולם. הוא לא רק מדיטציה, ממש לא. הוא גם לא רק אומר, בואו אליי ותלמדו מדיטציה. ואפילו הם אומרים עליו בעצמם, הרבה בודהיסטים, הוא לא מואר, הוא לא אמור להיות מואר, הוא לא מנסה להיות מואר, יש לו עבודה אחרת. זה כאילו מאוד שוב. לרדת למטה ולהיות בשוב. אז הסתכלתי קצת, אמרתי, זה באמת קצת הורס לי כאילו את התזה, שהמזרח זה רצו בלי שוב, כי הוא שוב, הוא אקטיביסט. ואז הסתכלתי יותר לראות מה הוא אומר ומה הוא עושה, פתאום הבנתי שגם השוב שלו הוא באופן של רצו. מה הכוונה? גם כשהוא יוצא לעולם, פוגש אנשים, הולך בעולם, עוזר לכולם, עוזר ליתומים ואלמנות וחולים ופצועים וכל מיני, ומדבר, מדבר בעיקר על להיות מלאי חסד ורחמים, הוא לא תופס צד בשום סכסוך, כמעט, חוץ מהסכסוך שלו. וגם אז לא בצורה פעילה, רק אומרים, מישהו צריך לדאוג לנו, כאילו אנחנו מנשלים אותנו מהארץ שלנו. אבל הוא לא עושה שום דבר, ומה שהוא עושה זה שהוא הולך בעולם, כאילו הוא הולך עם עזרתי כעזרה ראשונה, והוא מניח לכולם תחפושות, אבל הוא יבוא למזרח התיכון, הוא יגיד, אני רואה פה שני צדדים שסובלים, ושני צדדים מסכנים, ושני צדדים עם פצועים, ואלה מההפגזות של צה"ל, ואלה מהנפגעי טרור, והוא לא יכריע, הוא לא ייכנס לעובי הקורה של המציאות ויתפוס צד. שזה באמת שוב. שוב, זה כמו שצ'רצ'יל אמר, זה לתפוס צעד כולל להילחם, כן? זה חלק מהעניין, כן?
לבוא ולהגיד, אני תופס צד, אבל אני נשאר משהו שהוא לא נלחם, אז אפרופו הודו, ראו שזה עבד אל מי שהעמיד להם את העצמאות, זה גנדי, זה עבד מול הבריטים, באמת עבד עליהם, הם נורא התפעלו מהחוסר אלימות, אבל הנה מול הסינים, מול היפנים, מול גרמנים, מול ערבים, דברים כאלה לא עובדים, שיטות כאלה. ואתה צריך יותר לתפוס צד ולהסכים להילחם, שהם כאילו לא מוכנים. ולכן הבנתי שהשוב הוא נורא מוגבל. אז המשפט הזה של צ'רצ'יל, אז יש לך אויבים מזל טוב, למרות שאתה מרגיש שאתה אוהב את כולם, ואתה לא רוצה, ואם אתה רוצה שיאהבו אותך כולם, זה דבר חזק מאוד. אז עכשיו בוא, אז נחזור קצת לסיפור כאן, אני רוצה קצת יותר לחבר את זה לשאלות על הדור שלנו. משה רבנו כבר עומד מול קורח ועדתו, והוא כבר מתורגל, הוא כבר מתורגל מאז שני העברים שרבו, והוא בא לזה שהוא קלט שהוא המרביץ, והוא אמר לו למה אתה מכה ולמה אתה עושה, והוא חטף מיד את השמות, מה אתה, מי שמחה. אז גם כאן, הוא עומד מול אנשים שעולים מולו ומאשימים אותו, מה אתה מתנשא ולמה אתה רוצה היררכיה ולמה לא שוויון ושכולם יהיו שווים, וישר תוקפים אותו אישית בלהגיד שהוא מתנשא. אז פה אנחנו רואים עכשיו כמה דברים מאוד חזקים, שזה בעצם הנקודה העיקרית כאן. מצד אחד, כמו שאמרנו, צריך לתפוס צד. הוא לא בא ואומר, אוקיי, אז אני מולך איתכם, אני הפלורליסט. גם אתם צודקים, וגם גם אהרון יהיה כהן, גם אתם תהיו כהנים, אומרים משהו כזה, כן? הוא לא, הוא נאמן לדרך שלו. מצד שני, הוא שזה אומר לבחור צד, הוא בוחר צד. איך הוא ניצל אבל מהתיוג הזה, או מהסימון הזה? על ידי זה שהוא ישר עומד מול הקדוש ברוך הוא, ונזכר שבשורש שלו הוא מעל הימין והשמאל גם יחד. בחסידות זה בא לידי ביטוי בשתי אמירות מאוד חשובות לכל הסיפור הזה. אמירה אחת היא אמירה שכשמאשים אותו בלמה תתנשאו, כתוב הישמע משה ויפול על פניו. אז רש"י אומר, ויפול על פניו, זה בגלל שהוא נורא מצטער שיש... שעם ישראל כל הזמן מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, הוא מלא צער, כן? חסידות מסבירים שהוא נופל על פניו בגלל שהוא שואל את עצמו, אולי קורח קצת צודק. אולי אני באמת מתנשא, אני חייב לבדוק את עצמי. כלומר, אולי קורח גם קצת אמיתי. הוא מקשיב לצד השני. ואחרי זה חוזר ליריד, אתה טועה, ובוא נוכיח לך, ונראה לך מי השם בחר, ונעשה ניסוי ואתם תראו, כן? ונאמן לצד, לומד לצד אהרון. אבל הוא עושה זה משהו מאוד חשוב בדרך, הוא לא נופל לפח של המחנאות. מחנאות זה לא בא להגיד, אני ישר מתבוא, ישר, הוא לא ישר עונה. אם אתה ישר עונה, אנחנו מאוד מכירים ויכוחים של ימין שמאל, ויכוחים של תפיסות, אצל אנשים, אצל רוב האנשים בעולם, ובין אם הם אנשים דתיים או לא דתיים, מאמינים או לא מאמינים, אם כל זה משהו שצועק, וישר עונה, וישר מתבצר, וישר תופס צד, אז הקדוש ברוך הוא יצא מהתמונה, ואתה לא... אם אתה עוצר ואתה אומר, אני רוצה לשמוע את הנקודה של הצד השני, ואולי הוא צודק, אולי אני באמת קצת מתנשא, וזה אומר שיש לו מקום לצד השני, ללמד אותי משהו, אז אני הוספת את הקדוש ברוך הוא לתמונה, שהוא מעל הימין והשמאל, הוא גם ברא אותי, ואני יודע שאני יותר הולך בדרכו, כי אני עושה מה שאמרו לי. מצד שני, אני עוצר לבדוק את עצמי כל הזמן. אולי טעיתי, אולי נעשה את זה לא נכון, אולי התערבבה פה התנשאות שלי, כי אני כל הזמן זוכר שגם הצד השני ברא אותו הקדוש ברוך הוא, וחלק מעם ישראל, והוא חלק מהסיפור, ואני רוצה לשמוע את הנקודה שם. אז זה דבר ראשון שהחסידות מוסיפה, שמראה לנו איזון מאוד יפה, איך להיות במחלוקות. אתה צריך לחפש את הצד שאתה מרגיש שהוא יותר נאמן לתורה ולאמת ולקדושה, ואם בעולם הזה יסמנו אותו בתור הצד הדוסי, הצד הימני, הצד מה שלא יהיה, בסדר, שיסמנו. אז אני אלך עם זה, אני נכנס, אני תופס צד, אם זה מה שצריך. מצד שני, אני לא אתן לקטלוג הזה, אני כל הזמן מנסה להקשיב לטענות של הצד החילוני, או הצד הכופרני, או הצד הציני, או הצד הלא בדיוק אורתודוקסי, או מה שזה לא יהיה, כן? אני מנסה לשמוע מה יש שם, ולבדוק את עצמי אם הם לא אומרים משהו אמיתי עליי, או קצת אמיתי עליי. אפילו אם זה קצת אמיתי עליי, כבר למדתי מזה משהו. אז כבר כל תרבות השיחה נקרא לזה, או תרבות המחלוקת, עוד פעם,
קורח הוא עושה לא לשם שמיים. אבל לפחות משה לשם שמיים. לשם שמיים זה לשאת העיניים לשמיים, וכל זמן לבדוק, אני באמת עושה רצון השם או לא? ומה שהוא אומר עליי, זה לגמרי לא נכון, ויש בזה משהו קצת נכון, אפילו הרבה נכון, צריך לבדוק, צריך לשאול את עצמי. זה דבר ראשון, שחסידות נורא מדגישה שזה וישמע משה ויפול על פניו. וזה נושא מפורסם בחסידות, שכשרבי בא לקבל חסיד, שהחסיד בא להתייעץ עם הרבי, ולשאול אותו, ולפעמים להתוודות על חטאים שלו, ולספר לו דברים שהוא לא בסדר ולא מתוקן, וכל מיני דברים שיש לו בחיים הלא מתוקנים שלו. והוא רוצה תיקון ועצה, ומה התיקון שלי? מה אני צריך לעשות? הרבי האדמור, שהרבה סיפורים על זה, לא יענה לו מיד, הוא לא יענה לו עד שהוא יעצור, והרבי, ויבדוק בתוך נפשו, ויראה אם אין בתוך, סליחה, ורק יענה אחרי שהוא מוצא, שאפילו בתוך תוכו קיימת אותה קליפה, ולו בדקות שבדקות. יכול להיות שיצרי זה מיקרוסקופי, וזה רק שמץ ממה שזה יצא לבן אדם הזה, אבל לא יכול להיות שאין בי את זה. והבדיקה העצמית הזאת, מול מישהו שהוא כאילו נמוך ממך, או רחוק ממך, או פחות מתוקן ממך, היא נורא קריטית. לאיך להיות, איך לתפוס קצת במחלוקת, אבל לא ליפול אל האווירה של המחלוקת שלא לשם שמיים, ואז גם אתה נהיה לא לשם שמיים. הלל ושמאי זה קל, שניהם לשם שמיים. אבל מה עומד, מה קורה אם עומד מולך איזה קורח? הוא לא לשם שמיים, הוא מתחצף. אם אתה מתחיל להתווכח איתו באותו לבל, אתה גם נהיה, ואז היה צריך לקרוא, ואז היה מחלוקת קורח ועד הטוב עם משה ואהרון. אבל זה שמשה ואהרון לא בסיפור, זאת אומרת שהם כל הזמן, הם גם כל הזמן מעל המחלוקת. הם כל הזמן צפים, ומסתכלים על רצון השם, ואז הם קשובים לשמוע מה הצד השני אומר. הם לא ישר ייכנסו לוויכוח האינסופי. אז זה הדבר הראשון. הדבר השני שהחסידות אומרת, שמשנה את כל התמונה, זה שהיא אומרת שקורח ועדתו חטאו ונפלו לבטן האדמה וכו' וכו', אבל השורש שלהם הוא מאוד מאוד קדוש וגבוה. ולעתיד לבוא הוא יתגלה, וכל אחרית הימים זה בדיוק מה שקורח רוצה, שכולם ידעו אותי למקטנם ועד גדולם. ולא יהיה עוד מורים, ולא יהיה עוד היררכיה, לא יהיה היררכיה. אלא כולם באופן שווה יכירו, ישיגו את השם, ישיגו אלוקות באותה מידה, כמו שהם רוצים. רק שזה לא עכשיו, זה יקרה יותר מאוחר. הרצון הוא טוב, הוא מאוד אמיתי. אז שימו לב מה קורה כאן. יש היררכיה, משה יותר קרוב לתורה, ויותר יודע, ויותר מחובר, ויש אהרון, ויש לוי, וישראל, כל אחד. וגם אחרי זה כל היררכיה, יש רבנים, יש מורים, יש תלמידים, יש מבוגרים, יש צעירים, יש כל מיני היררכיות. וצריך לשמור עליהם. אבל יש צד, אתה לא מתקן את ההיררכיה הזאת על כל הדברים המפחידים שבה, על ידי זה שאתה אומר שוויון, כל הידע כולם קדושים, וכולם נביאים, וכולם טובים באותה מידה, אתה מתקן את זה שאתה אומר יש היררכיה נגדית. ההיררכיה הנגדית היא היררכיה שאומרת שדווקא מי שלמטה, קורח וכל הכופרים למיניהם, יש להם איזה צד שהם תופסים משהו עמוק מאוד מהגאולה, איזה ניצוץ עתידי מאוד חזק, רק אם עושים אותו מהר מדי, קצר מדי, שטחי מדי, גם שיעור שעבר, התחלפנו כמעט לגמרי, אבל שם גם דיברנו על הדבר הזה, שגם דברים שנראים כופרנים יש להם ניצוץ ויש להם איזה משהו אמיתי. אז הוא אומר, היררכיה זה לא דבר רע, רק צריך להפוך אותה. ואז יש גם מקום להיררכיה רגילה, זה כמו שיש צדיק ובעל תשובה, הצדיק הוא מעל הבעל תשובה, אבל יש צעד שהבעל תשובה, אם הוא ימשיך לעשות תשובה, אז במקום שצדיקי תשובה, בעלי תשובה עומדים. צדיקים לא יכולים לעמוד שם, קורח כרגע הוא רשע, וכשהוא יחזור בתשובה, הוא יעלה איתו את הניצוץ של השוויון ושל זה שכולם מאירים צד אחר אצל הקדוש ברוך הוא. כמו שכתוב סוף מסכת תענית של עתיד לבוא, כל הצדיקים, לא משנה מה המדרגות שלהם, נמצאים במעגל, עושים מחול, מחול לצדיקים, מחול זה מעגל, כולם שווים, וכולם מצביעים על השם, אומרים זה השם, קיווינו לו, ויש פתאום מקום לכולם. זה בדיוק קורח, שרוצה שולחן עגול, מעגל שוויוני של כולם. אז בשני אופנים שמאוד קשורים, משה לומד להקשיב לקורח, לראות את הנקודה אצלו ולראות שיש צד מאוד עמוק שהוא מביא איזה אור עתידי, וכל מה שאני מנסה להגיד זה שזה עוד לא בשלש על האור הזה ולדבר הזה. אוקיי, אז עוד פעם, אז עכשיו יש לנו מישהו שבא מצד הקדושה, והצד הקדושה זה כמו הרבי הרייץ מעל כל האידיאולוגיות, מעל הימין והשמאל, ימין ושמאל תפרוצי, רוצה לראות אמת בכל הדברים, זה שלב ראשון. שאתה מאמין שהתורה היא אינסופית וכוללת כל האמיתות בעולם. זאת אומרת שכל דעה שצצה בעולם
יש לה ניצוץ. שלב שני, אתה חייב, כדי להתחיל לקדם דברים בעולם, לזהות מבין הדעות והשיטות והכיוונים, הפעולה האפשריים שיש בעולם, אחד מהם הוא פחות גרוע. כלומר, אחד מהם הוא יותר, או יותר טוב. אחד הוא יותר עוזר לי להביא את הקדושה לעולם באופן מיידי. יכול להיות שזה מעגל תלמידים ראשון, ורק אחרי זה אני יכול להגיע לרחוקים יותר, וכל מיני דברים זה יכול להיות. ואז בשלב שני אתה תנסה להגיע אל הרחוקים יותר. אז אתה תופס צד, אבל למרות שאתה תופס צד, כדי לא ליפול לפופוליטיקה חילונית, חיצונית, וכחנית, אז אתה למרות שאתה תופס צד, תוך כדי שאתה תופס צד, תהיה גם למעלה. הנפש האלוקית היא מתחילה במוח, והיא מתפשטת לחלל הימני של הלב, אבל היא לא עוזבת את המוח. היא ממשיכה להיות למעלה ולהסתכל מלמעלה גם על הימין וגם על השמאל, שני הצדדים. ואז יש באמת יותר סיכוי, כשאתה מקשיב לצד שמאל, לצד השלילי, אתה יכול יותר להדהד אותו ולדבר אליו, להגיע אליו, וככה באמת הקדושה תתפשט בעולם. עכשיו, נחבר את זה קצת לאקטואליה של היום. מה זה בהקשר של המציאות של היום, שיש נפש אלוקית למעלה שהיא מעל כל הצדדים, אבל אז שנמאס לה להישאר למעלה במקום רוח תיאורטי ומופשט, היא רוצה להתחיל להזיז דברים בעולם הזה, ויש לה שתי אפשרויות, והיא צריכה והיא לבחור ביניהם. אז בהקשר שלנו היום, זה העולם היהודי, הדתי, הלמדני, התורני, הדרשני, הוא נמצא בעולם של הרבה תורה, אבל היא מאוד לא מעשית עדיין. יש לה הלכה וכו', אבל היא לא מעשית מבחינת לשנות חברה ולשנות, זה מתחומים פוליטיקה, והיא למעלה, היא צריך לפתח אותה לכיוון מסוים כדי להוריד אותה לכל מיני סוגיות יותר אקטואליות ויותר דברים כאלה. והמקום הזה לא באמת נדרש לתפוס צד. אפשר לבוא ולהסתכל על כל הצדדים ולהגיד אני רואה פה אמת פה ואמת פה. אפשר למשל לבוא ולהגיד שהשמאל הפוליטי הוא אוחז משהו מאוד קדוש, שזה חזון הנביאים, לא יישא גוי אל גוי חרב, לא עדות מלחמה, ויש שלום עולמי, כל מיני דברים כאלה, כן, ורוצה שכל זה משהו מאוד יפה. ואפשר להשקיף על הכל. אבל אם רוצים שהיהדות תצא מהגלותיות שלה, גלותיות זה לרחף מלמעלה, ורק להאיר כל מיני דברים, ולא ולראות שהכל אלוקי והכל בכל דבר שניצוץ, זה לא מספיק טוב. אתה נשאר, זה נשאר וורטים כאלה, וורטים דרשות שמראות איך כל דבר יש לו ניצוץ. אבל תכלס, יש פה ויכוחים מעשיים, איך לנהל, איך לעשות, מי ללכת, מי זה, איך, מה מהדברים האלה בחוכמה של הגויים מכניסים, מה לא מכניסים. ואז אתה צריך לתפוס צד, והצד שאתה צריך לתפוס אותו, איזה צד זה? אז עד עכשיו דיברנו על ימין ושמאל במובן הקבלי של המילה. ומדי פעם זרקתי ימין ושמאל במובן הפוליטי של המילה. ולכאורה זה שני דברים לא קשורים. מאיפה בא הימין שמאל? ימין שמאל בקבלה זה הספירות. ימין זה קו החסד, זה קו שבא מלמעלה, ושמאל זה קו הגבורה, והוא בא יותר מלמטה וכו'. אבל, ובפוליטיקה זה משהו אחר לגמרי. מאיפה זה בא? מהפכה הצרפתית. בצד אחד של העולם ישבו נאמני המשטר הישן, שהם קראו להם הימנים. שרצו להשאיר משהו יותר מהמוסדות של האצילים ושל הדור הקודם, לפני המהפכה. ובצד שמאל ישבו המהפכנים, ורצו לשנות משהו יותר הדברים. ומאז ועד היום נשארו שתי ההגדרות האלה. אבל לפי קבלה יש גם איזה דמיון ביניהם בהשגחה פרטית שהולך ביחד. בין ימין ושמאל הקבלי לימין ושמאל הפוליטי. מה הכוונה? שבאמת יש משהו בהגדרות של ימין, בחסד בגבורה קשה לראות את זה, אבל בנצח מאוד מאוד קל לראות את זה, שהימין הוא, קודם כל, בצורה פשוטה, ימין הוא, אמרנו, נאמן למה שקורה למעלה, הוא זוכר מה שקורה למעלה, אז זה אומר שהעולם הימני בפוליטיקה העולמית הוא יותר שמרני, הוא יותר זוכר את העבר, הוא לא רוצה, העבר הוא בדרך כלל דתי באיזשהו אופן, הוא רוצה את המסורת, את הדת, את האמונה, את המוסדות החברתיים שמשתלשלים מהדבר הזה, לשמור אותם. ומתוכם להמשיך קדימה. והצד של השמאל, שכמו שבספירות הוא בא מלמטה, והוא מקשה קושיות, והוא תוהה, ולאו דווקא הוא לא יודע, הוא לא זוכר מה שיש למעלה, הוא בשכחה. הצד שמאל אותו דבר בפוליטיקה. הוא יותר מהפכני וחדשני, ומוכן לשנות את הדברים.
בצורה פתאומית יותר, פחות נותן דין וחשבון לעבר, למסורת ולאמונות למיניהם ולדתות וכל מיני דברים כאלה. עכשיו, שתי התפיסות האלה הן לא בקדושה. מה שקוראים ימין ומה שקוראים שמאל, שתי תפיסות שהן לא בקדושה. בגלל שגם הימין שלכאורה יותר דומה, הוא חילוני בראש שלו. יש לו כוכב עוצם ידי, יש לו כל מיני דברים שהם גם צורמים ולא נכונים. והשמאל גם. השמאל רוצה עולם מאוד שוויוני ואתאיסטי ודברים שהכל שווה, כל העמדות שוות, כל התפיסות. ואז יוצא שגם בסוף בעולם הזה לא ברור אם יהיה מורים ותלמידים או רבנים ותלמידים, הוא מאוד מאוד מדגיש כל הזמן את השוויון. מבין שני הצדדים האלה ששניהם לא לגמרי בקדושה, כמו שכשהנפש האלוקית יורדת מהמוח ללב, אז שני הצדדים זה לב, זה לא מוח. זה מקום שהוא יותר בקטנות, יותר. אבל צריך לחפש לתפוס צד אותו דבר, אם רוצים להביא את היהדות לעולם, דברים שיש היום בעולם, שתענה על סוגיות, שתענה על מחלוקות, שתביע את דעתה בנושאים שונים ומשונים, חברתיים, פסיכולוגיים, משפחתיים, זוגיים. לגבי כל הדברים האלה, התורה צריכה לתפוס צד, והצד שיותר מתבקש לה לתפוס ו... אין ברירה מאשר בשלב הראשון, קודם כל לתפוס אותו, זה באמת העמדה היותר ימנית. למה יותר ימנית? בגלל שלמרות היותה חילונית, יש לה יותר כבוד לדת, למוסדות דתיים, לרבנים, להיררכיות. הצד הימין יותר מוכן לקבל היררכיה. אולי הוא לא אוהב למשוך אותה מעבר למקום החילוני, אלא למקום הדתי, כי זה גישה חילונית. אבל לפחות הוא פתוח לדבר הזה. והוא יותר פתוח לגבי... יש שמרנות בהרבה הרבה תחומים, לא מיד משנים חוקים במדינה, לא מיד משנים חוקים בבית ספר, לא מיד משנים את התא המשפחתי והמודל המשפחתי, לא מיד משנים את זה שיש להורים סמכות, הימנים אוהבים להדגיש את הצד של הסמכות, כי הם לא רוצים לשבור ולהרוס דברים במהפכנות פזיזה מלמטה. הצד הזה בלית ברירה בשלב הראשון הוא יותר זמין ויותר נכון לתפוס צד אצלו. כן? נגיד היום, סתם ניתן את זה עוד יותר קונקרטי. אז היום בעולם ההשכלה בחוץ, בעולם הדתי היותר מודרני ושהולך לאוניברסיטאות וכו', אז מאוד מתוסכלים שהשמאל שולט בתקשורת ובשפה ובהרבה מחלקים מהממשלה וכו'. ואז בא הצד השני ואומר, יש גם תפיסה הפוכה, נקרא תפיסה שמרנית, תפיסה ימנית, והיא יותר, היא גם חילונית, אבל היא יותר מתאימה לצד הדתי, אז בואו נלך עליה, וזו שאלה. בגלל שהתפיסה הזאת היא, כמו שאמרנו, זה איזם. הרבי הרי לא רצה להיכנס לשום איזם, לא רצה להגיד, זה צד יותר דומה לי. הוא אמר, גם הקפיטליזם, גם הסוציאליזם, זה שניהם תופס רק חצי מהאמת. אבל זה בגלל, זה עוד היה ברוסיה לפני אמריקה. ובאמריקה זה השתנה, צריך לבדוק. בכל אופן, כדי לרדת יותר לתוך המציאות, חייבים לבחור צד, ואז אתה בוחר את הצד שהוא פחות נגדך ויותר איכשהו יכול לבטא אותך. אתה בוחר את הצד הזה. וזה אומר מיד לסבול את הטענה של הצד השני, אתה מתנשא, אתה שונא את הערכים שבצד שלנו ואין בצד שלך. ואוקיי, אין מה לעשות, צריך לשמוע את כל הביקורות האלה, כל הטענות האלה, ולהקשיב להם ולעמוד חזרה מול הקדוש ברוך הוא. וככה בכל דבר שאני רוצה, בסכסוך בבית ספר, יש לפעמים... אין ברירה, אלא לתפוס איזה צד, צד שאני מרגיש שהוא יותר נכון, יותר צודק. ואז צועקים עליי, אבל תדעי, אתה מתעלם מהדברים האחרים, אז אתה צריך להקשיב, וצריך לזכור, וצריך להגיד, יש מקום לדברים האלה, אבל לא כרגע, לא בשלב הראשון. בשלב השני נמצא מקום לצד השני של המחלוקת. קורח ילך ויעלה. כן, קורח זה ראשי תיבות, סופי תיבות, צדיק כתמר יפרח. שקורח הוא צדיק קוף, כתמר, ריש, יפרחת. הסופי תיבות האלה מבטאים את זה שכל מה שיש אצלו יעלה למעלה. ואיך אתה יודע שהגיע השלב השני? זאת אומרת, השלב הראשון זה הקורח, ועד התור.
יודע שהגיע השלב השני שכבר צריך להתייחס לשמאל, צריך להתחיל לראות איך אנחנו באמת מגיעים לניצוץ הזה. אז זה פשוט דורש כאילו שלבים, אתה צריך, ברגע שאתה מבסס צד אחד, אתה כבר יכול בצורה טובה להתקשת לצד השני. אחרי שאתה אומר, יש צד אחד שהוא יותר צודק, וצד אחד שברמה פרקטית, הוא הולך בכיוון יותר נכון, הוא יותר מפוקח. מפוקח, לצורך העניין, הוא יותר מוכן לדבר על היררכיות. היררכיות זה להגיד שיותר טוב, יש אנשים שהם יותר טובים, כמו שדיברנו, שהדל הילמה לא יכול לבחור צד, בגלל שהוא לא מוכן להגיד שיש צד שהוא יותר רע וצד שהוא יותר טוב. אז אתה צריך לדעת לבחור את הצד הזה, אחרי שאתה ביססת בצורה ברורה מי הצד הטוב, ואתה עובר לצד הזה, ואתה עומד לצידו, ואתה פועל מתוכו, אז אתה כבר יכול להתחיל לגשת בזהירות, לעלות ניצוצות מה שנקרא, כן? לבוא ולהתחיל להגיד, אבל אחרי שעללתי את הצד השני, צריך לראות שיש משהו מאוד אמיתי שהוא חותר אליו. אז אם זה בימין לשמאל פוליטיקה, כן, אז השמאל מאוד רוצה שלום, ורוצה כבר גאולה, ורוצה חזון הנביאים. והימין מבין שעוד לא הגיעה השעה הזאת, זה עולם שוויוני עתידי שעוד לא אי אפשר לממש אותו. כרגע צריך היררכיה, צריך כוח, צריך שליטה, צריך שצד אחד ינצח. אחרי שהצד הזה מנצח, והצד השני מבין שהוא הפסיד, אז אפשר להתחיל לדבר על עוד פעם על משהו שדומה יותר מתקרב אל השוויון הזה, כן, של לעלות כל הצדדים ולתת לו מקום, אבל חייב להיות פה איזשהו מדרג בדבר הזה. דווקא ביהדות, כשמדברים על משיח, זה כאילו יותר ללכת כאילו, אם אתה מדבר על משיח, אז הימין הוא כאילו יתנגד אליך. כאילו הימין הוא לא ירצה מה שאתה תהפוך פה את זה, הוא כאילו יכלה אותך. מרוב שמרנות, אז הוא גם לא רוצה, כן. כאילו, אם אתה מדבר על גאולה או משיח וזה, אז כאילו, אתה כן אמור להתחיל להמיץ דווקא את זה. נכון, אז זה בדיוק הניצוץ שיש בצד של השמאל, נכון. רק שהם רוצים, המשיח והגאולה שלהם הוא הפוך בהמון המון דברים, כמו למשיח וגאולה שהתורה רוצה. הם רוצים משיח וגאולה של להגיע אל השוויון בדרך קצרה. בדרך קצרה זה אומר, כמו שאנשים עכשיו, עם הקליפות, עם השגיאות, עם הטעויות, עם החטאים, עם הבורות, עם הכפירה, עם ככה לצור, להכריז על שוויון ולהגיד שהכל אותו, הכל שווה ערך, וגם השקפות העולם שוות ערך וכל האמירות. ואנחנו לא רוצים את זה, אנחנו רוצים להגיע לשוויון יותר עמוק ורוחני ופנימי. שוויון שלראות שבשורש של כל הדעות הם, יש להם איזה צד באלוקות שהם נטועים שם. אבל לא בפועל כרגע, בפועל כרגע זה אומר לדעת לפסול ולדעת לשלול. וזה הנקודה כאן, ובאמת הניצוץ של השמאל זה שהוא רוצה לפחות איזשהו שלמות וגאולה ועתידות, מהפכנות, כן, זה ניצוץ מאוד גדול, זה חלק מהניצוץ, אתה רוצה להעלות אותו. אבל לעשות את זה בצורה יותר נכונה זה לעבור דרך העולם היותר היררכי ויותר הדרגתי ויותר שבונה בהדרגה, ולא הורס את מה שהיה בדורות הקודמים, שזה המגדלים מפוארים של התרבות ומוסדות התרבות ודברים כאלה. עכשיו, כל זה מתחבר למשהו מאוד מעניין, שאני עכשיו לומד אותו בעולם. וגם הרב גינזבורג העביר עליו שיעור לפני, אני חושב לפני קרוב לשנה. הוא העביר סדרת שיעורים על גישות במוסר. יש גישה אחת במוסר מאוד מעניינת, שהיא מרתקת מצד, רגע, את יכולה רק לסדר אותם, לראות שהפריים, תסתכלי שזה עומד, שזה לא יעקום. ולהיזהר שם ברגע. יש תיאוריה פסיכולוגית מוסרית שחוקרת את הפסיכולוגיה של המוסר. פסיכולוגיה של המוסר זה למה אנשים נוטים דווקא בכל מחלוקות שיש בעולם, למה הם נוטים לצד אחד ולא לצד השני, ואיך כל אחד מצליח להצדיק איכשהו את הצד שלו. והוא אומר שבמשפט אחד, הספר הזה אומר שכולנו צדקנים. כלומר, כולנו כל הזמן מצטדקים, יש לנו את מה שאנחנו נוטים אליו רגשית או אימונית, ואז אנחנו חפשים את הנימוקים והטיעונים שמשרתים את הצד שלנו, ולא כל כך מקשיבים לטיעונים מהצד השני. ואז הוא פתאום באמצע הספר, הוא מגיע לאמירה מאוד מאוד חזקה, הוא כל הזמן בא להראות שזה משותף גם לימין וגם לשמאל, כל משתנה תהייה הזאת, רק הערכים הם שונים.
ואז הוא אומר כזה דבר, הוא אומר, מוסר זה בכלל דבר מאוד מאוד מורכב. והוא קורא לזה, יש שש בלוטות טעם של מוסר, ככה הוא קורא לזה. ואחרי זה נקרא יסודות מוסריים. אז אחד הכי מוכר והכי פשוט, שאנשים שומעים מוסר, זה מה שהם שומעים, זה דאגה למישהו או פגיעה במישהו. ואז לדאוג למישהו זה מוסרי, ולפגוע בו זה לא מוסרי. אחרי זה אומר, יש עוד חמישה בלוטות טעם, חמש בלוטות טעם, שמראות עוד כל מיני דברים של מוסריות. מוסריות זה הגינות מול חוסר הגינות או רמאות, אם מחלקים משאבים בצורה שווה, או יש כל מיני גישות, מה זה בכלל הגינות? האם שוויון הזדמנויות או שוויון בתוצאות, מה בסוף כל אחד מרוויח, כל מיני דברים כאלה, או לא, לא שוויון, אז זה גם ציר מוסרי. אחרי זה יש לו ציר שבכלל דתי יותר. הוא אומר, אנשים חילונים לא מבינים את זה, אבל הם קצת מבינים את זה, אבל כל מי שהוא קצת דתי באיזשהו אופן מבין את זה, יש ציר של קדושה לעומת ניוון או ביזוי של משהו קדוש. שאם אתה מבזה משהו קדוש, זה לא מוסרי, זה לא בסדר. ואם אתה מקדש את הדבר הקדוש, זה כן בסדר. אחרי זה יש שאלה של חופש מול דיכוי. אם אתה יותר חופשי, כן, זה... ואז הוא נותן עוד אחד שהוא צייתנות מול חתרנות. אם אתה מציית למי שמעליך, אז זה מוסרי, יש את מי שמעליך. אז יש חברות שזה מאוד ברור בהן, חברה היררכית. חברה לא היררכית, זה לא כזה ברור בה. ויש עוד אחד... אני להזכיר לעצמי. רגע. מה זה היה? כן. נאמנות מול בגידה. כן, זה היה הדבר האחרון. ואז הוא אומר דבר מדהים. הוא עובר על הנאומים הפוליטיים של הימין והשמאל, והוא עובר על המון המון סקרים שעשו בימין ושמאל באמריקה. והוא פתאום שם לב שבאופן עקבי מאוד, והוא בא מהשמאל במקור, אבל הוא פתאום מגלה משהו דרך המחקר הזה, נורא מעניין, שזה רק ממחיש דבר נורא מעניין למה, בעצם כל מה שצריך להגיד עד עכשיו, זה כשהיהדות רוצה יותר להיכנס לסוגיות, היא צריכה לתפוס צד, והצד הזה צריך להיות הימין. ברגע הראשון, לא בגלל שהימין בכל תחום הוא דווקא יותר מייצג את היהדות, זה לא נכון. אז עוד לפני שנחץ כרגע לדבר הזה, הימין למשל הוא יותר לאומני, והשמאל הוא יותר אוניברסלי, כן? אז הימין הוא יותר בצורה מיידית דומה ליהדות, למה? כי ביהדות יש עם ישראל, ורוצים לשמור על המעגל הזה, ורוצים להבדיל את המעגל הזה מעגלים אחרים. לכן ברגע הראשון הוא יותר קרוב, אבל האם אני באמת יכול להגיד שגם בסוף, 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 הימין יותר דומה לחזון היהודי השלם מאשר השמאל? לא. כי הימין, כשהוא מדבר על לאומנות, הוא מדבר ממש על לאומנות. הוא לא מעניין אותו אוניברסליות. הוא רוצה לדאוג כל מדינה לעצמה, לגבולותיה, לסגסוגה, לגאוותה. והתורה מתחילה בבריאת האנושות, נגמרת בשלום לכל האנושות, ביתי בתפילה יקרא לכל העמים. ויש צד שהשמאל בחזון הגאולי שלו יותר דומה ליהדות מאשר הימין. כן? אז הימין מדבר על המשפחה המסורתית ולשמור על המשפחה המסורתית. אז בפשטות זה הרבה יותר דומה ומתחבר, אדם דתי, שיהדות, משפחה, ברית, זוגיות, כך, כן? אבל לבוא ולהגיד שאנחנו חושבים שהתא המשפחתי הוא יותר חשוב מהאושר האישי? מה פתאום? אנחנו חושבים שהתא המשפחתי זה הדרך הכי טובה להגיע לאושר אישי ומימוש אישי. ודווקא הערך שהשמאל אומר, מי אמר משפחה? למה משפחה? מה שמתאים לך, מה שאתה אוהב, מה שאתה רוצה, תחפש את העושר האישי שלך. אל תהיה מחויב לא למדינה, לא לעם, לא למשפחה, כן? בעומק בעומק של היהדות, היא מסכימים עם זה לגמרי. אנחנו לא רוצים משפחה שכל אחד מדוכא ומסרס את עצמו, מאבד את עצמו. אנחנו רוצים לאומיות, אנחנו רוצים משפחה באופן שיש גם את האוניברסליות וגם את העושר האישי. רק שזה יותר רחוק. אז עכשיו אני חוזר אל המחקר של אותו אחד, כן? שהוא בא לבוא ולהגיד, המוסר זה בכלל דבר רב-ממדי של שישה צדדים, אז הוא מגיע לתגלית המדהימה, והתגלית המדהימה שלו היא כזאת, שהשמאל באופן קבוע מדגיש רק שניים מתוך ששת הטעמים האלה. הוא משווה את זה למסעדה שנותנת לך רק דברים מתוקים. וזה לא טעים, זה לא כיף, זה לא נחמד, כן? למרות תמיד זה החלק הכי כיף בסעודה, זה מתוק, אבל זה רק כשזה הולך עם מלוח וחמוץ
והשילוב של הדברים האלה. והוא אומר, יש משהו נורא רזה בדבר הזה. איזה שני צירים הולכים? על הציר של הדאגה, הקר, הסבל, כשלא יהיה סבל, צמצם את הסבל, ופרשנות אחת של ההגינות לעומת החוסר הגינות. כלומר, שרוצים שוויון כלכלי. זה הצד הכלכלי של השמאל, הצד הסוציאליסטי, לא רוצה עשירים ועניים. הוא רוצה שיהיה חלוקה של המשאבים. ולעומת זאת, בכל הנאומים והסקרים והסיסמאות של הבחירות, הוא מראה שבאופן קבוע הימין פורט על כל השישה. ומה שמאפיין אותו זה לא שהוא תופס את השניים האחרים. אחרי זה בעצם הוא משכלל את זה. הוא אומר שהשמאל הולך לא על שניים, על שלושה. הוא מוסיף גם את הדיכוי לעומת החופש. כן? הוא גם לא אוהב דיכוי. הוא רוצה שכולם יהיו חופשיים. אז הוא אומר, אז השמאל הולך על שלושה, אבל זה לא שהימין הולך על השלושה האחרים. הימין הולך על כל השישה בפירושים קצת אחרים. הוא יביא גם אותם, רק הוא יראה אותם אולי קצת אחרת. אבל הוא יפרוט על הבלוטות טעם האלה. תמיד זה היה ככה או שזה... הוא מדבר במאה ה-20. הרבה מההשפעות מהשמאל. הוא מדבר על פוליטיקה מודרנית. אם זה בא, יכול להיות שהשמאל הדגיש את זה, אז הימין נעלה. אבל לא משנה, מדבר שורה האחרונה, כן? מדבר על מה? הוא אומר שהיה תקופה קצרה שאובמה היה שונה מהקודמים בשמאל, שדיבר גם על ערכים, על המשפחה הקלאסית, ועל, הוא ירד על השמאל שהוא לא, למשל, כשהיה מלחמת וייטנאם, אז השמאל מאוד דיבר נגד המלחמה, ואז הוא גם לא כיבד את החיילים שחזרו מהמלחמה. הוא ירד עליהם. כי נלחמו מלחמה לא צודקת. מה הקשר? הם היו נאמנים למדינה שלהם. יכול להיות שהמדינה טעתה במה ששלחה אותם, תפריד. אבל הם קיימו ערך מוסרי נורא גדול שנקרא נאמנות לחברה ולמדי ולפטריוטיות. והם התאמבו, והוא אומר, אבל לאט לאט אובמה איבד את זה וחזר להיות כמו האחרים, וחזר להתמקד רק בשניים או שלושה של הצד האחד. ולכן לדעתו גם זה נפל בחירות האחרונות, כן? עוד פעם חזרו להצביע לימין יותר. וזה משהו נורא נורא חזק. עכשיו, למה אני אומר את הדבר הזה? כי זה בא להגיד אמירה שימניות נקרא לה טובה או מאוזנת, לא תמיד היא כזאת. אבל אם היא טובה, אז יש בה משהו יותר רחב שיותר מזכיר את המקום למעלה שהנפש האלוקית רוצה את כל הצדדים. לפי המחקר הזה שהוא הלך איתו, כן? יש משהו יותר רחב שבאמת יותר רוצה לחשוב על כל הצדדים של הדברים, והוא תופס כאן צד לגבי כל מיני סוגיות מה לעשות לגביהם, אבל הוא משקלל לתוכו יותר זוויות. ואם במידה שנכון הדבר הזה, אם הולכים על הדבר הזה, אז זה מאוד מאפשר להסביר יותר, כן, למה ברגע הראשון אין ברירה אלא לתפוס צד ולמצוא את עצמך עם מזוהה עם צד מסוים. זאת אומרת שאני בסוף, אחרי כל הדבר הזה שהיה מאוד הפליג והרחיק, אני רוצה נחזיר את זה למשהו מאוד יומיומי ומאוד חי. מצד המוח שלנו, הראש שלנו, השאיפה שלנו, האידיאל שלנו, כל ריב, כל מחלוקת, כל ויכוח, אנחנו צריכים לחתור לראות האמת שבכל צד, שחייבת להיות שם. גם אם אדם כאילו טועה, זה נובע מאיזה מקום אצלו, מאיזה חסך, מאיזה שאיפה, מאיזה משאלה נפולה, עבודה, לא נכונה, אבל משהו שם בוער לו שהוא ניצוץ שקדושה יש שם. זה מלמעלה. אבל אם אנחנו רוצים לקדם דברים בעולם, אנחנו חייבים לבחור צד, לבחור את מי שנראה שכרגע במישור נגלה יותר, הוא יותר, זה גם ילדים שרבים, וזה גם תלמידים שרבים, וזה גם ויכוחים פוליטיים, וזה בכל דבר. צריך לנסות איזה צד הוא בטווח היותר... גם אותו דבר, תראו, היה לגבי לבחור את יצחק על פני ישמעאל ולבחור את יעקב על פני עשיו. היה הורה, תמיד האבא, רצה גם את הבן שלא בוחרים בו. כי הוא רצה להישאר במקום שאוהב את כולם. ולא רק אוהב את כולם, דווקא אוהב את הבן שלא בוחרים בו. יותר אוהב אותו. אברהם היה צד שהוא יותר אהב את ישמעאל. היה צריך הרבה בנך, יחידך, אשר אהבת את יצחק עד ש... מסבירים לו שזה לא ישמעאל, ויצחק מפורשות כתוב שהוא אהב את עשיו. למה? כי הם רואים צעד שבסוף יש לו צעד יותר גדול. והחוש מציאות של האימא
איכות מציאות זה להגיד, יום אחד זה יהיה נכון, יום אחד ישמעאל יהיה משהו מאוד גדול, ויום אחד עשיו יהיה משהו מאוד גדול. אבל עכשיו צריך לבחור צד, והצד זה הצד שבגלוי, בפשטות, בחוש מציאות, הוא יותר מקדם את המטרה הקדושה, המטרה התורנית, המטרה הדתית, על זה צריך ללכת. ואז, בהדרגה, אחרי שאתה בונה את זה, אחרי זה תבוא ותגיד, יש ניצוץ בישמעאל, יש ניצוץ בעשיו, ולאט לאט תתחיל להכניס גם את זה לתוך המציאות. תגיע אל השוויון. אתה חייב לעבור דרך ההיררכיה כדי להגיע לשוויון. השוויון בסוף מכיל את כולם. והוא צועק לך מלמטה, איפה השוויון, איפה השוויוניות שלך? ואתה יודע שאתה באמת הכי שוויוני. משה רבנו יודע שהוא הכי שוויוני. הוא רוצה בסוף בסוף שקורח יעלה וכול. הוא רוצה שהתורה, הוא רוצה להביא תורה נורא היררכית עם משה, כהן, לוי, ישראל, עם כל הדברים האלה, כדי שברבות הימים כולם יחזרו להיות, כמו מעמד הר סיני, נביאים, וכולם ידעו אותי למתקטנם ועד גדולם, וקורח פתאום הבינו שהוא היה נביא שהקדים את זמנו. אבל זה ייקח זמן. הוא יודע את זה, אז הוא צריך לעמוד מול השם, ולהגיד, אני לא הולך ליפול מזה שהוא יורד עליי, שאני נגד שוויון ובעד היררכיה. אני יודע שההיררכיה היא הכרחית כדי להגיע לשוויון עמוק יותר, ושלם אותה כמו שהוא רוצה. אנחנו רוצים להגשים את כל החלומות של השמאל. כל החלומות של השמאל אפשר לעבור על כל מה שהשמאל מאמין בו וחולם עליו, האינדיבידואליות, האוניברסליות, החופש, המקום שנותן ביטוי לכל החלקים בנפש שלך, ולא, שזה בעצם לבטל את ההיררכיה הפנימית. זה חלק מהתרבות של השמאל. לבוא ולתת מקום לדברים הנמוכים, הדברים המכוערים, הדברים הירודים, לתת מקום לכל הדברים. אנחנו רוצים את כל זה להגשים, אבל לא מיד, לא מהר, זה יצא שטחי ככה. אלא דרך ההיררכיה ודרך השלבים, ודרך זה שנגיד שיש גבוה ונמוך, ולמעלה ולמטה, ומותר ואסור, וטוב ורע. ודרך כל הדברים האלה להגיע לה... אז, אבל זה דורש איפוק, ולמרות שיגידו שאתה גזען, ואתה אנטי כל מיני דברים, ואתה מדכא כל מיני חלקים בנפש, וכל מיני חלקים בחברה, וכל מיני אנשים, ואתה צריך כל מיני באמת לבדוק את עצמך, כמו שמשה מפיל את הפנים, לראות שאני באמת זה לא בא מתוך שנאה אצלי בכלל. אני לא רוצה לשנוא אף אחד, אני לא רוצה להתנגד לאף אחד, אני רק רוצה... לא ישר לקנות את הסיפור שאני רוצה שזה יהיה טובתו האמיתית, וטובתו האמיתית זה אומר להתעקש על זה שיש למעלה ולמטה, יש גבוה ונמוך, מותר ואסור, לא כל נטייה בנפש צריך לממש, לא כל נטייה ברגש צריך לממש, לא כל בילוי הוא מוצדק, לא כל יצירת אומנות צריך ישר לממש אותה וכו' וכו' וכו', כל השמרנות היהודית, כדי להגשים את החלומות של השמאל, של קורח. של השוויון, של הביטוי לכל צד בעולם. מקווה שבסוף זה היה מובן כבר לא.